אהלן, צבי מגיוון, מה שלומכם? אני רוצה רגע לעבור איתכם באמת על נושא הפרסום בקבוצות, בפייסבוק ובעזרת קופי מסאג'. אז כמו שאתם רואים כרגע, אני פתוח על חשבון פייסבוק, ואני נמצא במסך הקבוצות. אתם יכולים לראות פה את רשימת הקבוצות שאני חבר בהן, ואם אני באופן יומיומי מוציא הודעות לעשרות קבוצות, זה יכול לקחת לי הרבה מאוד מהזמן הפרטי שלי, וחבל על הזמן הזה אם אפשר לעשות את זה בצורה אוטומטית. אז פה בעצם קופי מסאג' נכנסת לפעולה. אני אעבור רגע איתכם למערכת, ופה אתם יכולים לראות את המערכת שלנו. אני נמצא במסך הכתיבת הודעות בקבוצות. זוהי בעצם ההדרכה שאתם עוברים עכשיו על איך לשלוח לקבוצות בצורה יעילה. אתם יכולים לראות שיש פה שני רכיבים בסופו של דבר למערכת. הרכיב הראשון זה איפה שאנחנו כותבים את תבנית ההודעה שלנו. זוהי בעצם ההודעה שתצא לקבוצות. והרכיב השני מאפשר לנו בעצם לראות את הקבוצות, לשלוח להם בצורה ידנית על ידי לחיצה על הכפתורים, או בצורה אוטומטית על ידי לחיצה על הכפתור הכחול של שליחת הודעות אוטומטית. אז קודם כל אנחנו נתחיל מלכתוב את תבנית ההודעה שלנו. אני יכול גם להשתמש בתבניות שמורות מראש, ואנחנו נעשה את זה. אז זוהי ההודעה שאני רוצה להוציא. אני גם שם פה קישור לעמוד נחיתה שבניתי בעזרת גיוון בניית עמודי נחיתה. ועכשיו אני אוכל להוציא את ההודעה הזו לקבוצות שאני חבר בהן, שזה משהו שגם מעניין אותה, מאוד חשוב. בסופו של דבר, שאתם מעדכנים פוסט בקבוצה, אתם רוצים להוציא את כמובן שזה יעניין את אנשי הקבוצה, שזה יהיה רלוונטי לתוכן של הקבוצה, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים פה. אנחנו שולחים בעצם למשרדי פרסום על התוצאה של שיווק בעזרת הודעות פרטיות לאנשים שביקשו לקבל את ההודעות האלו. אז כמו שאתם רואים פה, זה תוכן ההודעה. וכדי להוציא, קודם כל אני גם אשמור את זה פה בתבנית כדי שיהיה לי את זה להמשך. אוקיי, שמעתי את התבנית הזו ואני אוכל לחזור אליה בעתיד. ועכשיו אני רוצה לשלוח את ההודעה. אז יש שני דרכים לעשות את זה. דרך אחת זה לעבור ידנית. אתם יכולים ליצור את ההודעה עם המערכת. אתם יכולים לראות שהמערכת אוטומטית בנתה פה את ההודעה יחד עם שם הקבוצה. ולהיכנס ממש לתיבת ההודעות ולהדביק את ההודעה שם. זה נוח, שאנחנו באמת רוצים לעשות את הפרסום הזה לאחת או שתיים קבוצות, אבל במקרה שלנו יהיה הרבה יותר נוח להשתמש בשליחה האוטומטית, כי אנחנו רוצים שההודעה תצא לכל הקבוצות. אז כדי לשלוח בצורה אוטומטית, אני יכול ללחוץ פה על הלחצן הכחול. חשוב מאוד להבין שאפשר גם לסנן את הקבוצות לפי נושאים מסוימים. לדוגמה, כמו שאתם רואים פה בוורוד, הקבוצה הזו משויכת לתגית פרסום ושיווק. אני יכול פה להיכנס למסך הגדרות וסינון אפשרויות ולהוסיף עוד תגיות על הקבוצות שאני חבר בהן. לדוגמה, פה אני מוסיף את התגית הזו לקבוצה, ואתם יכולים לראות את זה פה, מתווסף. אם אני רוצה לשלוח רק לקבוצות פרסום ושיווק, אני נכנס לסינון רשומות פה למעלה, ובוחר פרסום ושיווק, שמור פרטים. אתם יכולים לראות שכרגע המערכת סיננה מבין כל הקבוצות שלי את פרסום ושיווק. עכשיו שאני לוחץ על הכפתור הכחול, אני אשלח רק לקבוצות שהן רלוונטיות לנושא הזה. אז אנחנו רגע נוריד את החיתוך הזה, כדי שנוכל לשלוח באמת לכל הקבוצות שלנו. אוקיי? נלחץ על הכפתור הכחול של שליחה אוטומטית. ואתם יכולים לראות שבעמוד השליחה האוטומטית, בעצם המערכת אומרת לנו שהיא תוציא הודעה ל-15 קבוצות. אפשר כבר לראות את סוגה מקדימה של כל הודעה בכל קבוצה. וגם אם אנחנו לא רוצים לפרסם לקבוצה מסוימת, אני יכול להוריד פה את ה-V. זה עוד מסך שמאפשר לי בעצם לבטל קבוצות שאני לא רוצה לשלוח להן. וכל שאר הקבוצות כן יקבלו את ההודעה. כשאני לוחץ עכשיו על פרסום, המערכת תעבור קבוצה-קבוצה בשבילי, ותוציא את ההודעה הזו לקבוצה. אני רוצה רגע לקחת דקה ולהסביר בסופו של דבר שאנחנו מוציאים פה הודעה, אז אנחנו מוציאים הודעה לקבוצות שזה באמת נושא השיחה
כדי שכמובן אנשים להגידו לנו למה אתם מפרסמים את ההודעה הזו בקבוצה הזו, ובסופו של דבר להבין שזה משהו שאנחנו עושים כדי לתת ערך לקבוצה, כמו במקרה הזה, לספר להם על איזשהו מחקר שעשינו. אז הנה, כל הקבוצות שמסומנות בירוק זה קבוצות שנשלחה אליהם ההודעה בהצלחה. אם יש לכם קבוצה שמסומנת פה באדום, זה אומר שאין לכם הרשאות פרסום בקבוצה, ורק למנהלים יש. עוד משהו נוסף שאני רוצה להראות לכם שאפשר לעשות, זה להשתמש בכלי הקיצור דרך של גוגל, הקיצור כתובת. זה כלי שמאפשר לכם לקצר כתובת בעצם לכל קישור, ואתם יכולים פה לראות דוגמה לפרסום שעשיתי לפני, בעצם ביולי, 29 ליולי, שהביא ביום הפרסום קרוב ל-150 קליקים לקישור שלי, וכמו שאתם מבינים גם עם הזמן זה ירד, אבל מה שיפה פה זה שאתם יכולים באמת לעקוב אחרי הפרסום שלכם בקבוצות. זוהי הודעה שיצאה ל-80 קבוצות. אז כמו שאתם רואים, בסופו של דבר התנועה היא מאוד, יש הרבה תנועה. זה כמובן תנועה שאתם מביאים בחינם, ולכן הכלי הזה גם מאוד משתלם להשתמש בו. אז רגע, מה שעשינו פה עם הכלי של גוגל, וזה המסך שבעצם מאפשר לכם ליצור את הכישורים. אתם יכולים להיכנס לכתובת הזו, goo.gl. אוקיי, אז עכשיו שסיימנו עם שליחת ההודעה, אתם יודעים את כל מה שאתם צריכים כדי להוציא הודעה אוטומטית. אני עוד שנייה רגע, מי שרוצה יכול להישאר איתי, ואני אסביר על עוד כמה תכונות פה במסך שליחת ההודעה. יש לנו פה אפשרות לראות בעצם למי נשלח הודעה ולמי לא. זה עובד כמובן בשביל השליחה הידנית, שאנחנו עוברים אחד אחד שיהיה לנו קל לראות. אתם יכולים גם לשלוט בזה ולבחור האם שלחתם את ההודעה או לא לקבוצה הזו. אתם גם יכולים להיכנס בעצם לרשימת החברים בקבוצה ולשלוח להם הודעה פרטית. את זה אתם תוכלו לראות בשיעורים שמתעסקים בהודעות פרטיות במערכת. מה שעוד אפשר לעשות תחת הגדרות וסינונים זה להיכנס לקבוצה מסוימת, כמו לדוגמה לקבוצה הזו, ולהוסיף עליה הערה. לדוגמה, אם פה הייתי רוצה להגיד לא אוהבים הודעות. אופס. אני יכול לשמור. וכעת שאני אסתכל על הרשימה, אני אראה עכשיו את ההערה הזאת תמיד גם בפעם הבאה, וידע לא להוציא להם הודעות מהסוג הזה. בנוסף, תחת המסך הזה של הגדרות וסינונים, אני יכול גם להוסיף את הקבוצה הזו למועדפים. מה שזה עושה, זה צובע לי את הקבוצה בצהוב ושם אותה מעל כולם, כך שתמיד אני אדע שאם יש לי הודעה להוציא, הקבוצה הזו מקבלת פריוריטי אצלי ברשימות. דבר נוסף שאפשר לעשות זה להוסיף אותה לרשימת המוסתרים. רשימת המוסתרים זה בעצם קבוצות שאנחנו לא נפיץ אליהם הודעות, לא באופן אוטומטי ולא באופן ידני, כי הם פשוט, כמו שאתם רואים בשנייה שאני מוסיף, הם כבר לא נמצאים אצלנו ברשימות. אם אני רוצה להחזיר אותם בעתיד, אני יכול להציג אותם על ידי לחיצה על הצג מוסתרים. הם יופיעו בצבע אדום, אני לוחץ על הגדרות וסינונים, ומסיר אותם מהרשימה. זהו, הקבוצה חזרה להיות ברשימה, כמו כל שאר הקבוצות, יחד עם המידע שיש עליה. דבר נוסף, חשוב מאוד להוסיף את התגיות שלכם, כדי שבאמת תוכלו בסופו של דבר לסנן בצורה יעילה את ההודעות ואת הקבוצות שלכם. לדוגמה פה, אם אני רוצה להוסיף אל הקבוצה הזאת את הנושא של, את התגית מחירות, אז אני אקליד פה מחירות, ויש לי פה אפשרות Add Option, ועכשיו יש לי תגית חדשה יחד עם פרסום ושיווק, אני עושה שמור, ועכשיו תחת סינון רשומות אני יכול לסנן רק את מחירות, או אפילו קבוצות שיש להם גם את מחירות וגם את פרסום ושיווק, ואז אני מקבל רק את הקבוצה הזו. ולכן יש לכם המון אפשרויות פה סינון של הקבוצות שלכם, כמו שבעצם אף פעם לא היה לכם, וכך בקלות תוכלו להוציא הודעה מאוד ממוקדת לקבוצות הרלוונטיות שאתם חברים בהן. אז זהו, אני מקווה שלמדתם, ואם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר דרך תפריט היצירת קשר פה למטה. אז תודה שצפיתם, ואני שמח ואני בטוח שתרוויחו מהכלי הזה.